טוב, זה הסדק. שהוא סדק די גדול. אתם רואים? הוא גם חזית. יהיה בסדר, צריך לתקן את הסדק. גם פה יש את הסדק. בקרד. הלו, אני דקה חוזר אלייך, דקה, ביי. הדבקה כאן, הדבקה כאן, הדבקה למטה, הדבקה בחזית הזו. אמור להיות בסדר עם כל הדבקים. פה סיימתי, שימו לב איזה יופי. לבן מבריק. פנטסטי. נראה חדש. הדבקה נתבצע פה.